מפגש אחרון ומסכם שלנו בסדרת מפגשי תודעת השפע. אני אסכם ככה במשפט להגיד שהתחלנו את הדרך הזאת בלהבין שהשפע בעצם יורד עלינו כל הזמן, אורות הבריאה ממלאים את הכלים שלנו כל הזמן, ומה שמכריע אם האורות יקלטו לתוך הכלים שלנו או לא, זה הכלי עצמו, זה בעצם התודעה שלנו, ולכן כל העבודה שלנו על מנת להגביר את השפע בחיינו היא על התודעה. במפגש הקודם נתתי לכם כלים פרקטיים כדי לאמן את התודעה, דברים שאפשר לעשות כדי לגרום לנו לשים יותר את תשומת הלב על השפע, והיום אני רוצה לתת לכם עוד כמה כלים. הכלים שדיברנו עליהם בשבוע שעבר היו יותר כלים תודעתיים, והיום אני אתן לכם כלים יותר רוחניים. אז הנה זה בא. אז הכלי הראשון שכבר דיברנו עליו זה השפעה. אמרנו שככל שאנחנו משפיעים, אז אנחנו בעצם הופכים להיות מכלי לצינור, והאורות זורמים דרכנו ועוברים הלאה בעולם, וההשפעה זה לעשות משהו שאנחנו טובים בו ואוהבים אותו ונהנים ממנו למען האחרים, וזה אומר שזה קל לנו וזה כיף לנו, ובעזרת זה אנחנו משפיעים את האור שלנו הלאה והחוצה בעולם וכולם נהנים ממנו, ואז יש בכלי שלנו מקום לקבל יותר אורות. והדבר השני שהוא קצת דומה להשפעה, רק שכאן אין לנו את שמחת השימוש בכישורים שלנו ובדברים המיוחדים שלנו, זה חסד. חסד זה בעצם לעשות למען מישהו אחר בלי שיש לי את הרווח שזה, נכון? זה כמו צדקה. לתת למישהו כסף בלי שנהניתי מזה באיזשהו אופן, בלי שיש לי איזשהו אינטרס או איזשהו רווח. וחסד, מעבר לזה שהוא רמה נוספת של השפעה, חסד זו פעולה שמאפשרת הערקה. עכשיו אני אסביר. כשיש מעגל חשמלי שיש בו עודף מתח, אז מה שחשמלאי יעשה כדי לפתור את זה, הוא יעשה פעולה שנקראת הערקה, ואז בעצם זה מבסס את המתח שעובר במעגל. אותו דבר אנחנו כלים חשמליים, והאורות שאנחנו מקבלים הם אותות חשמליים, ובעצם כשהכלי שלנו לא יכול לקבל את כל האורות, זה אומר שהמתח גבוה מדי, נכון? ובגלל זה הוא לא מצליח לקבל את כל האותות החשמליים. אז פעולת הערקה אנחנו יכולים לעשות גם למערכת שלנו. חסד זה דרך אחת לעשות פעולת הערקה, ודרך שנייה זה בעזרת טקסים וסמלים. כשאנחנו עושים, שזה באמת בגלל זה מתקיים גם בכל הדתות, אין דת שאין בה טקסים חגיגיים וסמלים שמסמלים אותה. אם ניקח מהיהדות, אז תפילין וכיפה, מזוזה, כל הסימנים האלה הם בעצם מבצעים את פעולת הערקה ברמה הרוחנית. הדבר הבא שמאוד משפיע על היכולת שלנו לקלוט או לא את השפע שמגיע, זה התדר שלנו. לכל אחד מאיתנו יש תדר. תדר זה בעצם הרגשה. נכון? כשמישהו נכנס לחדר, אז אנחנו מקבלים את התדר שלו, אנחנו מקבלים איזושהי הרגשה. אותו דבר אנחנו מעבירים החוצה. אפשר לראות עלינו אם אנחנו כועסים או אם אנחנו שמחים. אנחנו מעבירים את התחושה הזאת למי שנמצא לידינו, וגם מקבלים אותה מאנשים אחרים, ממקומות שאנחנו מגיעים אליהם. אז בעצם אנחנו מחזיקים שני תדרים. יש לנו את התדר הקבוע שלנו, שזה ממש האישיות שלנו, שזה מי שאנחנו, שכשאני אשאל אתכם מי זאת רעות, אז יהיה את התכונות שאתם תגידו, שתציגו, שהדברים הראשונים ככה שאני משדרת החוצה. ויש את התדר שהוא משתנה, שהוא יומיומי, שהוא מושפע מאירועי המציאות, שאם עכשיו קיבלתי מכה או קיבלתי בשורה מאכזבת, אז המצב רוח שלי ישתנה. בעצם מה שזה אומר, שהמצב רוח שלנו מאוד מאוד מעיד על התדר שלנו, ואנחנו יכולים לדעת
אם אנחנו בתדר נמוך או בתדר גבוה. כשאנחנו בתדר גבוה ואנחנו באנרגיה טובה, אז אנחנו מושכים את כל הדברים הטובים. וכשאנחנו בתדר נמוך, אנחנו בתדר נחס כזה, אנחנו מאוכזבים ועצבניים וכועסים ולא מרוצים ומתלוננים, אז החיים ממשיכים להביא לנו עוד מהגישה הזאת, מההרגשה הזאת, ואז בגלל זה באמת אפשר לשים לב לתדר שלנו, התדר הקבוע שלנו, שהוא תלוי באישיות שלנו, ובמי שאנחנו, אם אנחנו טיפוס כזה שכל הזמן מתלונן, אם אנחנו טיפוס כזה שכל הזמן לא הולך לו, שכל הזמן אין לו מזל, שאומר על עצמו את הדברים האלה, אז זה סימן שיש לנו קצת עבודה עצמית לעשות עם עצמנו כדי להרחיב את הכלי, כדי שנוכל לראות את החיים אחרת, ולהעלות את התדר שלנו, שיאפשר לדברים הטובים שאנחנו רוצים להגיע. וביום יום, בתדר המשתנה שלנו, אנחנו פוגשים גם רגעים שהתדר יורד, אז אני לא אומרת שלא ניתן למקום הזה להיות, אני לא אומרת שאל תהיו עצובים, אל תהיו כועסים, ברור שתהיו, אנחנו אנושיים ואין משהו אחר, אבל כן, כשאנחנו בתשומת לב לזה, אנחנו יכולים להשפיע על זה, והרבה פעמים לבחור את המצב רוח שלנו ולבחור את ההתייחסות שלנו לדברים שקורים, ואם אנחנו מבינים את הרציונל שהתדר שלנו משפיע על הבאות שיבואו, ובוחרים לנסות להיות כמה שיותר בתדר חיובי וגבוה, אז בעצם זה משרת אותנו ועוזר לנו להגביר את השפע. מה שמקשר אותי לכלי האחרון שאני רוצה להציג לכם, שזה כלי רוחני, התפתחותי, שזה עבודה על המידות שלנו, שזה אומר לשים לב למקומות שהעין שלי נהיית צרה, למקומות שאני כועסת יתר על המידה, למקומות שאני מגיבה לא יפה, למקומות שאני לא בהכלה ולא באמפתיה ולא אהבת לרעך כמוך. זה ככה באמת במשפט שמסכם מה זה לעבוד על המידות, זה ואהבת לרעך כמוך, לראות את האחרים בחמלה כמו שהייתי רוצה שיראו אותי. כי כשאנחנו עובדים על המידות אנחנו מרחיבים את הכלי שלנו, אנחנו מגמישים את התודעה שלנו, ואנחנו מרוויחים יותר שפע. אז אלו היו באמת הכלים הרוחניים, סלש התפתחותיים, שמביאים שפע. זה באמת, אלו הם הטיפים שלי להרחבת השפע, להרחבת התודעה, ולהפיכת החיים למאושרים, טובים, ורודים, קסומים ונפלאים. אז ספרו לי איזה כלי הכי אהבתם מהכלים הפיזיים, רוחניים ותודעתיים שדיברנו בשבוע שעבר, כי אתם לא סיפרתם לי. וזהו, ומחכה למילות הסיכום שלכם. תודה, ביי יוש.